אהבה, אהבה. Love energy. Love and life. שלום. ואנחנו פה להגיע לשורש העניין היום על עשרת הדיברות. אוקיי. חוויתי דברים מאוד מאוד רציניים עם משה והעלייה שלו על ההר ועם עשרת הדיברות. משה עלה להר והיה שם 40 יום, הוא דיבר עם אלוהים, הוא ראה את אלוהים, הוא ירד עם אור מאוד גדול, הוא קרן. מה זה קרן? זה לא קרניים, זה אור גדול. כל העילה שלו הייתה מוארת. ולמטה חיכה לו עם עבדים. העם עבדים הזה, מה הוא ידע? תעשה ככה, תקבל ככה. תעבור, תחפור, תקבל צלחת אוכל. הוא לא היה מוכן לקבל את ה... הוא לא יכול היה להכיל את מה שמשה הוריד, את האור הגדול הזה. הוא ירד עם כוח אלוהי מאוד גדול, לכן בפעם הראשונה נופצו לוחות הברית. כי העם הזה לא יכול היה להכיל. משה היה צריך לעלות שוב אל ההר ולקבל דברים מאוד ברורים. תעשה ככה, לא תעשה ככה. ככה וככה. ואת זה העם יכול היה להכיל, זה... אני רוצה לחבר את זה להיום. היום יש לנו את הגישה המאוד מאוד פשוטה להתחבר לאור הקוסמי הזה שמשה התחבר אליו. היום בעצם כל אחד, ב-2016, כל אחד מאיתנו הוא יכול בעצם להתחבר לאינסוף של הבריאה ולהוריד את האור הזה ספציפית לתוך הכתר שלו ולהתחבר לאור הזה ולהפיץ אותו. היום יום, בחיים היום יום. היום בעצם כולנו משה. לכולנו יש גישה ישירה לקוסמוס ולאלוהות. אני רואה את זה באמת, את עשרת הדיברות של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אם נדע, לא צריך את הבניין הגדול כמו שנדע לקיים את הדברים האלה, וזה יביא לנו יותר בריאות ויותר שמחה ויותר אהבה ויותר כסף. יותר כל מה שאנחנו רוצים, אם נדע רק לשמור על עשרת הדיברות, וזו המתנה הגדולה שאנחנו רוצים להעביר עכשיו לאנשים, איך ליישם את זה בפרקטיקה, את האור הגדול הזה. נתראה בדיבר הראשון. אז הדיבר הראשון, אנוכי השם. בעצם בעיניי אני רואה את זה מהמקום של אנחנו פלא בריאה. כל אחד מאיתנו נברא בצלם. זאת אומרת, אלוהים הוא גדול בזה ואנחנו צריכים להיות בענווה לדעת שיש... אבל נזכור שזה בתוכנו. כל אחד מאיתנו הוא מלאך, הוא שליח, באנו לכאן לאיזושהי מטרה, לאיזשהו ייעוד. ולקחת את עצמנו למקום כזה ואת כל מה שאנחנו פוגשים. אני רוצה בעניין הזה של אנוכי אדוני לצטט את הסייבבא. כן. סייבבא אמר, אני אלוהים, גם אתם אלוהים, גם אתה וגם את וגם אתם, כולם. כן. רק אני יודע את זה ואתם עוד לא. יפה. אני אתחבר למה שנאמר כאן. מהאלוהות הנורא נורא גדולה הזו, שיש לנו ניצוץ אחד קטן ממנה. עכשיו, הניצוץ הזה, אנחנו יכולים להגביר לו את הווליום, כמו שמגבירים ווליום במערכת. ואנחנו מגבירים אותו ומגבירים אותו ומגבירים אותו אל תוך העילה שלנו, אל תוך השדה שלנו, אל גוף האור שלנו, ומחברים אותו עד שם. ואז בעצם השמש שזורחת בתוכי והניצוץ שקיים בתוכי, מהדהד עם הדבר הזה שקיים שם, ואז בעצם אני לא מתחננת לאיזשהו כוח שקיים שם, כי הוא קיים בתוכי. וואו. ואז אני נושמת לתוך זה, ואני הדבר הזה. אני פשוט הדבר הזה. הכל אחד, עושים. אז מפה הדיבר השני שאנחנו יוצאים אליו, לא יהיה לך פסל או מסכה. מה זה עבודת הילדים של היום שאתם רואות? אני רואה... וואו, אני הולכת להגיד מילה שאני לא אוהבת להגיד אותה, אבל כל אדם שלא עובד מהאמת שלו, מהאהבה שלו, הנה, אני נמנעת עם להגיד את המילה שלא רציתי, כל אדם שעובד מהאמת הפנימית שלו, שעובד עם אהבה, זה המקום של
שלם עם עצמו, ואין לו אלוהים אחרים. אותו מקום בתוכי, שאני יכולה, אם בא אליי מטופל, ואני מטפלת בו באהבה. עם כל היכולת שלי לתת, זה לא יהיה לך אלוהים אחרים. אני עובדת עם האמת. מבחינתי, אני אמשיך אותך, איפה הבחירה האישית והאחריות האישית שלנו על החיים שלנו? ברגע שאני אחראית לחיים שלי, אז אני יוצרת את מה שאני אוהבת לעשות. ואני לא נמצאת במקום כי אמרו, כי הכתיבו. ואני חושבת שככל שהם מתבגרים בתודעה ועושים עבודה אישית פנימית, נורא קל להגיע למקום הזה. וגם זו הזכות שלנו, לעשות משהו שאנחנו אוהבים, להיות במקום שאנחנו אוהבים. לקחת אחריות זה בדיוק הדבר הזה של האלילות בעיניי של היום, של 2016, זה המותגים והסלבריטי, ואני רוצה להיות ככה, אבל אני נורא ממורמר ונורא קשה לי, זה קורבנות הזו, שזה איפה מאחריות שאמר, של איך אני, אין לי ואני רוצה ואני... ובאמת לדעת, לראות, א', כן, אמרנו, אלוהים כבר בתוכי, אני מלאך, ודבר שני, אני לוקח אחריות ואני אעשה עם החיים שלי כמה שאת הזה, קסים, החזק מאוד הקטע הזה. דיברנו על הודעיה. זה מתחיל בזה, משם, להודות על מה שיש לי, על מי שאני. טוב, אז אנחנו עוברים לדיבר השלישי. לא תישא את שם השם לשווא. מה אתה אומר על זה? במהות שלי זה כוח המילה. אני רוצה להתעסק תמיד בחיובי, לא בלא מה, אלא כן, כן, בוא נדבר מילים טובות ובוראות ויוצרות מציאות חיובית וחזקה. זה במיילים, זה ב-SMS-ים שאני כותב. אני אעצור רגע ואני אחזור ונשום שלום. ובאמת אני אעצור את עצמי רגע לפני שגידפתי איזה מישהו. אני אנסה למצוא את הדברים האלה של מילים טובות, הן יוצרות ובונות אצלנו חיים טובים יותר. מקסים, מקסים. לא תישא את שם השם עכשיו. אל תגיד דברים סתמיים. תתכוון למה שאתה אומר. אתה אומר, אני אוהבת אותך, תתכוון לזה. לא להגיד דברים רק כדי להגיד אותם. לא להגיד דברים רק כדי לשאת חן. כן. להגיד דברים אמיתיים, דברים בשם אומרם. בשם אומרם. כן. מה זה שם אומרם? בשם אומרם. בכלל להתחבר למקום הזה של לרדת ממה יגידו. איך יגידו, איך אני נראה. להתחבר לאמת שלך, וזה מתחיל באמת בראייה. איזה משקפיים אני בוחרת לראות, ואז איזה מילים אני בוחרת לשדר ברמת הפרקטי, המילה. יורדת המילה דע, דע בפני מי אתה עומד. דע בפני איזה כוח אתה עומד. נכון שזה אנחנו, אבל יש לנו כוח גדול, סובב ומניע את כל היקום, את כל הענק. דע בפני מי אתה עומד. בסדר, תשתמש בזה בביטוי בכל דבר. אנחנו כבר קופצים לדיבר הרביעי. זכור את השבת. זכור את יום השבת לקודשו. מה זה השבת של כל אחד? מה אנחנו לוקחים מזה? שבת. את אותו מקום שאני יכולה לתת לעצמי אי עשייה. אותו מקום שאני יכולה רק ליהנות בלי טרחה, בלי עבודה. רק להיות עם היקרים לי, עם האהובים שלי. זה מקום אדיר. בעיניי, שבת זו מתנה הכי גדולה שקיבלה אנושות. אותו מקום שאני יכולה שם רק ליהנות מהכל. מהכל, מהאוכל, מהאור, מהשפע. זה המקום. אני רואה שם משהו במקום של האחדות. כל השבוע אנחנו מפוזרים, נפגשים פה, נפגשים שם, ארוחת ערב, אבל יש בשבת איזה משהו שמאחד אותנו ביחד, כן. ונותן לנו את המקום של החיבור ממקום שהוא לא יומיומי, מקום שהוא יותר נעלה, יותר גבוה. הדבר הזה של וינפש, להחיות את הנפש. עכשיו, בעיניי זה אפילו לא השבת פרקט, אלא כל דבר שאנחנו עושים כדי להטעין את הנפש שלנו. כמו שאנחנו שמים דלק במכוניות ומטעינים את הטלפונים, לעשות חוג מקרמה, צניחה חופשית, מה שעושה לך טוב, מה שזה הרבה לאימהות שכל הזמן, תעצרי, תעשי משהו שיחיה את הנפש שלך, שישמח אותך יותר, וכן, יום אחד, שקט, פשוט שקט.
והחוכמה היא לקחת את השקט הזה ולהנחיל אותו בתוך החיים שלנו. בתוך המרוץ, כן. לא לחכות, לא לשבת, לא לחופשה, לא כן. לשניסה לחול, רק אלא להפוך את, את המקום של השקט בתוכנו ליום יומי. כסף, לעצור ולבחור, אנחנו בהישרדות, כן. וגם ביום יום זה לא בסדר. כיף. הדיבר החמישי. זה כבד את אביך ואת אמך. אוקיי. אני מאוד מאוד מתרגשת. מאוד. לא כתוב בתורה, אהוב את אביך ואת אמך. כתוב כבד. מהמקום של, אם אני נותנת מקום וכבוד לערכים, לשורשים שקיבלתי, לאותו מקום שממנו צמחתי, אז בעצם אני מבטאת על כל... על כל מה שקודם יהיה לנו, על כל ביקורת ושפיטה. עשו בשבילי, גידלו אותי, אהבו אותי, הזינו אותי, לימדו אותי. בעיניי זה מקום מאוד מאוד גדול. מאוד מאוד גדול. זה השורשים, השורשים שלנו, מאיפה באנו. כי אם אנחנו הולכים לשורשים לכל מקום. אני יכולה ללכת איתם. בדרך, אני יכולה ללכת לאוסטרליה, ואני הולכת אני הולכת איתם. הם קיימים בי לתמיד. יש משהו בללמד את הילד שלך, שלמרות שהוא בגוף קטן, הוא נשמה גדולה. אני הולכת על זה הפוך עכשיו, מהמקום של לכבד את הילד, ולא להגיד אני ההורה, אני יודע, אני גדול, אני... אלא מהמקום הגלגולי, לדעת שהבת שלי אולי פעם הייתה אימא שלי, והבן שלי פעם היה אבא של אבא שלו. ומהמקום הזה אני יודעת לכבד את הילד ולדעת שהוא לפעמים נשמה יותר עתיקה ממני, ולכבד את המקום שלו למרות שהוא בגוף קטן. מדהים. אני רואה את זה בשני מקומות. קודם כל, זה המצווה היחידה, או כמעט היחידה שעליה מקבלים שכר. זה ממש מדגיש כמה זה חשוב. למען האיכון חייך. כן. והעניין הזה שזה בכלל הקרמה. מה שאתה תיתן, זה מה שאתה תקבל. וככה אתה מתנהל, וזה יכול להיות עם שמחה, עם אהבה, עם כל דבר אחר, שאתה מכבד בטח ובטח את מי שהכי קרוב אליך, אבל אנשים אחרים. אני גדלתי בקיבוץ. אני יודע, אתה שם תפוח אחד באדמה, הוא ירכב, אבל ייצור 30. אז אנחנו רוצים לתת דברים טובים ולכבד בטח ובטח. ואנחנו מגיעים לחצי השני. שזה בעצם מה שנקרא בן אדם וחברו. הדיבר השישי שאומר לא תרצח. אני רוצה לקחת את זה מהצד שלי, אני אוהב לקחת את זה במקום החיובי. ודווקא לא תרצח זה על איך אני כן יכול להיות יצירתי. איך אני יכול ליצור ולברור עולמות טובים יותר. וגם לא לרצוח את החלומות הקטנים שבא אלינו איזה מישהו, תשמע, בא לי ככה. תגיד, וואלה, סופטן, גם אם אתה לא רואה איך הוא הולך לעשות את זה, תנסה לעזור ובאמת לא להרוג אפילו בחלומות קטנים ובדברים קטנים. הרבה פעמים אנחנו שופטים אנשים אחרים. זאת אומרת, אנחנו עושים רצח אופי לאיזשהו אדם אחר. ויושבת פה, אפרופו, כבד את אביך ואת אמך, אימא שלי, ואני חושבת שהדבר הכי גדול שלקחתי ממנה בכלל, בהלך רוח הרוחני, זה לרדת משפיטה וביקורת כדרך חיים. כן. להתחיל בזה שבאים אנשים לטיפול, וזה בכלל לא משנה מה הם מספרים. אין שם שיפוט, אין שם ביקורת. זה ממשיך ומעדד באמת לאנשים הקרובים לנו, שגם אם הדרך שלהם לא מקובלת עלינו, זה לא שלי, ואין מקום שם לשפיטה. הדרך לא תואמת לדרך שלנו, כי כל אחד בוחר לו את הדרך, ובעיניי לא תרצח, זה בדיוק מה שאמר. תן לכל אחד את מרחב המחיה שלו. תן לכל אחד לעשות מה שהכי טוב לו. כי אתה לא יכול לשים, אתה לא יכול, אנחנו לא יכולים אף פעם לשים את עצמנו במקום מישהו אחר. לא לרצוח זה לא לרצוח אופי, בדיוק מה שאמר. לא לבטל. כן. לא לרצוח זה אולי לא לבטל, לא לבטל לאף אחד ושום דבר, כי הכל נכון. הכל הוא יציר הבריאה.
כל אחד במקום שלו. איזה יופי. טוב, מה אנחנו עושים עם הלא תנף הזה? פוגע לנו בכל היצרים ובכל הדברים האלה, איך אתם רואות את זה? תראה, דיברת על יצרים, וזאת המילה בעצם. אם אני יודעת, אם אנחנו יודעים, אם אני יודעת לקבוע על היצר שלי, זה בעצם מוותר על האגו. בעצם, אני יכולה לוותר על זה, כי זה לא חשוב. זה כן חשוב. אבל ברגע שאני יכולה לחיות עם זה או בלי זה, זה ויתור על האגו. מתי אני מוותרת על האגו? כשאני יודעת שאני צריכה, אני מאוד רוצה את זה, אבל אני יכולה גם בלי. זה בשבילי לא תנאף. אפשר אם, אפשר בלי. אני שולטת בזה, אני הבוס. אני מחליטה שזה לא המקום שלי. אני חושבת שחלק מהבחירה לחיות באמת, זה לא לבחור לא לחיות בשקר. וזה מתחיל בלעשות את מה שאני אוהבת, וזה ממשיך בלהיות באמת שלי בתוך הזוגיות. ואם הזוגיות הזו היא לא האמת שלי, אז אולי זה פשוט לא המקום שלי. והחוכמה היא לא לפתוח את ספר התירוצים ולהגיד בגלל שהם נורא חכמים ויש לזה המון מקום ואנחנו נותנים לזה את החשיבות של זה. אבל זה לחיות באמת, גם במקום הזוגי, גם במקום של מכלול החיים שלנו. אני רואה את זה לנעוף, זה הבא לי, אני רוצה את זה עכשיו, אז זה גם אחרון אף, שזה מתחיל מאגו, שמתחיל מאיזו תחושת חוסר ביטחון, של אוקיי, זה אולי יחזק אותי, לא, בוא נראה איך אני, אמרנו, זהו גיבור הכובש את יצרו, בוא נראה איך אני מתגבר על הדברים האלה, ויודע ללכת מעבר, כי משם מגיעים או מגיעות הברכות הגדולות, שאתה יודע להתמודד עם התחיית סיפוקים הזאת, יש עוד מלא מחקרים ממבחן המרשמלו וכאלה, איך אני מתגבר רגע ועוצר את היצר, יכול להרוויח פי אלף. אגב, את ספר התירוצים אני כתבתי. יש איזה, אני אומר שיש אנשים עם תירוצים טובים ויש כאלה עם חיים טובים. זה, אתה יכול לספר לי... לא, אני יוצאת אותה ממני לספר. לייל. אז שאף אחד לא יגנוב לנו את זה. מה בלא תגנוב חשוב לכם להדגיש? אל תיקח משהו שלא שלך, בכל דבר. זה יכול להתחבר ללא תנאף, זה יכול להתחבר ללא תרצה. זה בעצם, המקום הזה של לא תגנוב, יכול להתחבר לכל אחד מעשרת הדיברות. תהיה שמח במה שיש לך. תודה על מה שיש לך. יש לך המון, יש לך קורת גג, יש לך פת לחם, אתה מיליונר. אתה לא צריך את מה שיש לו. מה שיש לו זה שלו, זה לא שלך. מה שיש לך זה הכי טוב שיש. מה שיש לו זה שלו, אל תיקח לו את זה. לגמרי. עכשיו, מה שיפה בבריאה ובקוסמוס, שכשיורד לדוגמה רעיון, הוא יורד להרבה אנשים, הוא לא יורד לאדם אחד. וברגע שאתה פותח את ערוצי התודעה שלך, אתה פתוח לכל השפע או כל הרעיונות או כל ההשראה שקיימת בבריאה. ואז ערוץ ההשראה שלך פתוח ואתה מקבל כל כך הרבה, שאתה לא צריך שום דבר של אף אחד. כן, כי זה מחבר אותי לראייה החיובית שלי, אני רוצה להתעסק במה כן. אז כן, בוא נהיה בנתינה. אפילו, בסדר, אתה יכול לגנוב רעיונות עתיק ממישהו שהוא מוצלח וכאלה, זה בסדר, אבל תדאג תמיד ליצור ולתת, לתת הלאה, לתת לשפע הזה, לזרום כמה שיותר ממך, אז זה בדיוק ההפך. לא תענה ברעך את שקר. אמת, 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 אמת. הכוח של האמת שיושב, יציב, שאתה לא מתנדנד ומחפש, וגם זה פגיעה, אפילו דיברנו על רכילות, על דברים כאלה, שאתה סתם מספר איזה סיפור קטן. לא תענה. זה עינוי. את שקר, איזה משפט מטורף. כן. מה אתה אומר על המשפט? בדיוק מה שאופיר אמר, תתחבר לאמת שלך, לא צריך להתנדנד, כן, לא, בטח לא רכילות, בטח לא תראה איך הוא נראה, או מה הוא עשה, או מה היא אמרה, או ת,
תיכנס למקום החיובי, תדבר עליו טוב, אבל גם אז הרבה להיות. גם כשאתה מתחבר בעניין הזה בחיובי, גם כשאתה מדבר על מישהו בחיובי, מאחורי גבו, זה גם. חילול זה עד שקר. תגיד לו בפנים כמה הוא נהדר, תגיד לו כמה כיף להיות בחברתו. וגם כשיש איזושהי בעיה, במקום ללכת סביב סביב וסחור סחור עם אנשים אנשים, לדבר עם מי שבאמת צריך לדבר איתו. וגם אם זה לא נעים או קשה או כואב, עדיף לדבר עם האדם עצמו שמעורב בדבר ולא ללכת מסביב. אני חושבת שאחד המקום הכי חשובים שלי כמישהי שמלמדת נומרולוגיה וקלפים זה באמת ללמד את האדם את האתיקה המוסרית. זה מתחיל מהחדר טיפולים או החדר ייעוצי, שהכל נשאר שם, זה א' ב' של באמת אמינות מקצועית, וזה ממשיך בזה שאתה לוקח את זה לחיים שלך. Mm-hmm. אתה באמת, כל דבר שהוא שלך, הוא נשאר שלנו, והוא לא עכשיו הולך לאף אחד, אפילו לא קרוב אליי. אני חוזר למקום שזה ממש עינוי, שאתה מענה את עצמך, אתה מענה לפשוטך, ולא משנה מה קרה, האמת, בסוף, אפילו שזה כואב, כי כל אחד מכיר מלא סיפורים שהוא ניסה לשקר פה ולתחמן שם וכאלה, בסוף הוא אומר עליהם, הייתי אומר בהתחלה, כל כך פשוט. הכל היה נפתר הרבה יותר קל והרבה יותר... זה כל כך פשוט. כן. כל כך פשוט להיות אמיתי. כן. וזה לפעמים מונע שנים של דברים שהם מתחת לפני השטח, שאין להם איך להיפטר, או איך להיפרד מאותם דברים. מאלף ועטף. עם המם הזה באמצע הכל יושב טוב. נייס. טוב, עכשיו, הדיבר האחרון אומר לנו, בלי גרידינס. מה זאת אומרת? אנחנו רוצים יותר, אבל מגיע לנו, לא תחמוד. אם אני יכול להגיד, אני רואה את זה מהמקום של באמת של ההכרת תודה. של להגיד, אוקיי, אני יש לי ואני יודע לראות מה יש לי וזה נפלא, ואני רוצה עוד קצת את זה, זה בסדר שיהיה לך שאיפות וחלומות, אבל תבוא ממקום שמוכיר תודה על האישה, על הבית, על הבריאות, על המקום, על הארץ, על כל כך הרבה דברים נפלאים שיש לנו. תוך זה אני כבר ניגש לדבר הרבה יותר רגוע. אם אני אתן דוגמה הכי, הכי בנאלית, הכי פשוטה, אדם שיחיה בתחושה של יש לי, יהיה לו. כן. אדם שאין לי ואני רוצה, לא יהיה לו. כי הוא סוגר, כשאנחנו... רוצים, אנחנו סוגרים, כן. אנחנו פתוחים, הכל בסדר. יש לנו עולם ומלואו. אם אני יודעת שיש לי עולם ומלואו, אני לא חומדת שום דבר שלו שלי. לא מעניין, זה לא חשוב. נכון. החוק הראשון בשפע זה להודות על מה שיש לך. וזה מתוך גם האמת שלך, שאתה יודע להודות על הפרח בגינה, על קורת גג, ועד המקום שלך שמעריך את מה ש... את כל היופי הגדול הזה שקיים בבריאה, כן. ולאן יש לנו להתקדם. וכשאנחנו נושמים בתוך זה, אז בתוך הנשימה נפתח הערוץ שלנו, של הקבלה. ואז אנחנו באמת לא חוסמים את השפע, ובטח לא צריכים שפע של אף אחד אחר. אז בוא נעשה ככה איזה conclusion של העניין הזה, איזה סגירה. איך אנחנו באמת מכניסים את זה לתוך הלב שלנו ומיישמים ביום-יום? אני אומר, חוק המכפלות, אפילו אם נשמור את זה לשבעה אנשים, שבע, בחזקת שבע זה כבר כמעט מיליון. ואיך אנחנו מורידים את זה לפרקטיקה היום-יומית, שכל אחד עכשיו עושה את עשרת הדיברות ברגעים שלו, והקושי או בהתמודדות או... לקחת את זה למקום הכי פשוט. זה לא בשמיים, זה כאן, mm-hmm. זה בידינו. הכל, כל עשרת הדיברות, כל מה שנאמר עד עכשיו, הכל בידינו, הכל באפשרותינו. להתחבר לחיובי, להתחבר להבנה חיובית, להשכין שלום בכל מקום שאנחנו הולכים אליו, לדבר טוב, לדבר אהבה, לחבק, להקשיב, ללמוד להקשיב, לראות בכל אדם, בכל אחד, משהו טוב ולא אחד. זה בעיניי הדבר הכי גדול, והכי גדול זה ואהבת לרעך כמוך. מה שהתחלנו. כן.
וזה גם, גם לדעת שהכל כבר כאן, הכל, אנחנו כבר בתוך כאן, אנחנו בכאן ועכשיו, אנחנו בתוך כל היש הזה. כן. אין באמת הפרדה בין האור הגדול בשמיים לבין האדמה שאנחנו חיים עליה. אנחנו בתוך האנרגיה הקוסמית של, של כל היש, של האהבה האינסופית. כן. זה באמת, עם הסרט, הדיברות, זה הזיקוק של התורה, ואהבת לרעך כמוך, זה הזיקוק של הזיקוק, זה באמת, לראות כמה אנחנו נפלאים, ואיך אנחנו יכולים ממש להיות באהבה, ולתרגל את זה בבוקר, ולתרגל את זה בצהריים, ולתרגל את זה ברגעים הקשים, לעצור שנייה, ולחזור רגע למה היו אומרים פה, בלוחות האלה. מה שכל כך יפה בזה, שהוא כל כך אוניברסלי, הוא כל כך קדום, והוא כל כך עכשווי. כן. זה לא, כתבו את זה לפני מיליוני שנה. כן. אז הוא מתאים ונכון, מדויק להיום. לגמרי. זה הדבר הכי עוצמתי בו. כן. חנה ויעל, תודה רבה. תודה. כיף. הללויה. Do it. וואו, אנחנו... וואלה, חבר'ה. זכינו גדול, זכינו. דווקא, השנייה לא עובדה, נראה לי, אבל בסדר.